בוקר טוב, פרשת ניצבים ולפנינו גם ראש השנה אנחנו ננסה לגעת בשני, ה, בשני הדברים אנחנו בעזרת השם, באסירת אמת תשובה נתחיל לומר כל מיני תוספות בתפילה בתפילת שמונה התפ... עשרה התוספת הראשונה שיש לנו זה זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים וחוטפנו בספר החיים למענך אלוקים חיים. ואנחנו ננסה לברר היום מה המשמעות של מלך חפץ בחיים, באיזה חיים הוא חפץ, באיזה חיים הוא לא חפץ. אנחנו גם נתעסק עם עניין התשובה. בשבוע שעבר נתנו כלי להתחזק בעניין התשובה אמרנו שהרבה פעמים אנחנו מתבוננים על החטאים בצורה טכנית. עשיתי ככה וככה, אז אני אפסיק לעשות ככה וככה. גם אם זה מחזיק מעמד כמה זמן, בסופו של דבר, בסופו של דבר זה לא מחזיק. למה? כי אנחנו לא יורדים לשורשם של דברים. צריך להבין איפה הבעיה בשורש, לתקן את השורש. ומתוך תיקון השורש נעשה גם תיקון בעצם המעשה. שבוע שעבר דיברנו על מידת הכרת הטוב, שככל שנתחזק בה, גם הרגשת המחויבות לריבונו של עולם תורגש יותר. היום אנחנו נדבר על עניין אחר, שגם הוא נמצא טמון בשורש של תיקון החטא אצל האדם, ונפתח בשאלה כהרגלנו הגמרא בנידה מביאה קושייה, מצד אחד כתוב כי לא אחפוץ במות המת כי אם בשובו מדרכו וכולי זאת אומרת ריבונו של עולם לא רוצה שאנשים ימותו הוא רוצה שיעשו תשובה מצד שני הכתוב אומר כי חפץ השם לעמיתם הכתוב הזה בא על בני אלי כי חפץ השם לעמיתם שאלת הגמרא איך יכול להיות? הרי הפסוקים סותרים. מצד אחד לא אחפוץ במות המת, מצד שני כי חפץ השם לעמיתם. אז הנה אתה רואה שהשם חפץ במות המת. מתרץ את הגמרא, כאן בעושים תשובה, כאן בשאין עושים תשובה. כשבא בן אדם ועושה תשובה, הקדוש ברוך הוא חפץ בתשובתו. אבל כשאדם לא עושה תשובה, אז הקדוש ברוך הוא לא חפץ. ב... לא חפץ. עכשיו בואו נרגע נתבונן במה מדובר פה. על מי נאמר כי לא אחפוץ במות המת? על הרשעים. על הרשעים אומר ריבונו של עולם, אני לא חפץ במותם. אני חפץ, חזרה בתשובה שלהם. על מי נאמר כי חפץ השם לעמיתם? על בני עלי. אומרת הגמרא, כל האומר בני עלי חטאו, אינו אלא טועה. מה מעלה עליהם הכתוב? בכתובים כתוב שהם שכבו עם אנשים. בני אלי, כששימשו במשכן, שכבו עם אנשים. אומרת הגמרא, הם לא שכבו ממש. שושוש. מה הם עשו? הם עיכבו אותם בבית המקדש, במשכן, עותה, סליחה, ומנעו מהם להגיע לבתים, לבעלים שלהם. שוש. בגלל שהם האשו אותם במשכן, מעלה עליהם הכתוב כאילו שכבום. זאת אומרת, אם נתבונן רגע באישיות הזאת שנקראת בני עלי, מן הסתם אנחנו היינו רואים אנשים עם כיפה גדולה, פאות, ציציות, בחוץ או בפנים, תלוי, ספרדי, אשכנזי. אבל בסך הכל, אומרת הגמרא, כל האומר בני עלי חטאו. אינו על הטועה, בני עלי לא חטאו. היו אנשים שומרי תורה ומצוות, הייתה בעייתיות בזה שהם השוו את הנשים במשכן. אבל האורח חיים הכללי שלהם היה אורח חיים של שמירת תורה ומצוות. ועליהם אומר ריבונו של עולם, כי חפץ השם לעמיתם. בשונה מהרשע הזה, שנראה כמו חנות טמבור מהלכת על ארבע, כולו עגילים בכל מקום אומרים, הקדוש ברוך הוא לא חפץ להם לא חפץ להם הקדוש ברוך הוא רוצה בתשובה שלו. איך יכול להיות? <coughs> אתם יודעים, <coughs> יש, <coughs> יש אמירה כזו, <coughs> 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 יש אמירה כזו, שתחנו, הציבור הדתי-לאומי תמיד מעדיף את החילונים על החרדים. תמיד יש לו סימפטיה לחילונים, ואת החרדים הוא תופס איזה מגננה. מכירים את האמירה הזו? מכירים את התחושה הזו? זה נראה גם אצל ריבונו של עולם הסיפור הזה. אצל הרשע, ריבונו של עולם עושה לו קירוב. אתה בסדר, אתה... עזוב הפוך. אני עוד מעט אגיע לנקודה למה זה ככה. אבל עוד מעט, אה, זה, ננסה להבין. ריבונו של עולם גם פועל בצורה כזו. מצד אחד, חפץ השם לעמיתם. מי? אלה צדיקים בסך הכל. גם החטא שכתוב שהם עשו, הם לא עשו באמת. מצד שני, את, ה, את הרשע הזה, מחלל שבתות בפרסיה, אוכל טרפות ונבילות, בועל נידות, אתה רוצה להחזיר אותו בתשובה? מה זה היחס המלבב הזה שאתה נותן לו? זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה, כתוב לנו בהושע, שוב הישראל, עד השם אלוקיך כי חשלת בעווניך. Mm. מה זה לשוב עד השם אלוקיך? מישהו יכול להסביר לי איך נראית תשובה שהיא עד השם אלוקיך? איך נראית תשובה כזו? יש עד, יש עד. איך? תסביר לי. אני יודע שיש עד ויש עד. תסביר לי איך נראית תשובה. <עד> איך נראית תשובה עד השם אלוקיך? <עד> איך היא נראית? Oh, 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 oh. נגעת בנקודה. קודם כל אומרת הגמרא, הגמרא ביומא אומרת, אמר רבי לוי, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. עד כיסא הכבוד התשובה מגעת. Oh, מה זה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד? מישהו יכול לשתף אותי בתחושה של התשובה שהוא עשה שהגיע עד כיסא הכבוד? אומר לך הרמב״ם, שימו לב, תחזיקו חזק בכיסאות. ומהי תשובה? הוא שיעזוב החותך את אור ויסיר ממחשבתו ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד, שנאמר יעזוב רשע דרכו, וכן יתנחם על שעבר וכולי, ויעיד עליו, שימו לב עכשיו, יעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. אתם מבינים מה זה? איזה תשובה צריכה להיות? הבן אדם אומרים לו תקשיב מהיום אין לשון הרע אין לשון הרע עומד ביום כיפור אימת הדין, אשמנו בגדנו על חלק שחטאנו לפניך בדיבור פה, וכולי מה אתה צריך להרגיש? אתה צריך כזאת חרטה שריבונו של עולם יעיד עליך מה ריבונו של עולם יעיד? שלא ישוב לזה החטא לעולם. הו-הו, זה סיפור התשובה כזו, לא? יש פה מישהו שיכול להגיד לי שהתשובה שהוא עשה, הוא, היה, הוא, הוא, הוא כל כך התחרט, עד שהוא אמר לזה אני לא אשוב לעולם? זאת חתיכת משימה הדבר הזה. אז אנחנו רואים שמצוות התשובה היא לא כזו מצווה קלה. היא מצווה קשה עד מאוד. אם אתה צריך לעשות כזאת תשובה עד שהשם בורא עולם יעיד עליך שאתה לא תשוב לזה החטא לעולם, זה צריכה להיות תשובה מעליה. מאידך, אתה פותח פרשת שבוע. כי המצווה אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא, אני מדלג, ולא מעבר לים. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. קרוב אליך הדבר מאוד, אדוני, זה נמצא פה בפתח. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה נמצא בפתח, כן. כן, כשבאה <תודה> התורה ואומרת, התורה רוצה להגיד לך, אדוני, התשובה נמצאת לידך, אתה רק צריך לקבל את ההחלטה לעשות אותה, וזה קרוב אליך הדבר מאוד. אם באמת התשובה הייתה עד שבורא עולם יעיד עלינו שלא נשוב לזה החטא לעולם, אני לא הייתי מגדיר את זה, כי קרוב אליך הדבר מאוד. הייתי יותר מגדיר את זה, זה קצת מעבר לים. אז מה קורה פה? מצד אחד אנחנו רואים מקורות שבאים ואומרים לנו, התשובה היא דבר ממש ממש לא קל. מאידך אנחנו רואים מקורות שבאים ואומרים, התשובה היא דבר מאוד קרוב. וכמו שהרב זצ"ל כותב, שמצד אחד היא קלה שבקלות, ומצד אחד היא קשה שבקשות. עד כדי כך קלה שבקלות, שאומרת הגמרא, בא בן אדם, פרחח, ראה בחורה, קשיב. אמר לה, גברת, את מוצא חן בעיניי, אני קשיב. רוצה להתחתן איתך. היא אומרת לו, תקשיב, אני שומרת תורה ומצוות. אני באתי למי שאני, אני, אני בת למשפחה, משפחה חרדלניקית. מה אתה, איך אני אתחתן איתך? הוא אומר, אל תדאגי, יהיה בסדר. אני עושה תשובה. אם אתה עושה תשובה, אני מוכנה. הולכים, מרימים כלול נשאות, מביאים רב, ואז הרב אומר לו, קדש אותה, ותגיד, על מנת שאני צדיק גמור. הוא בא ואומר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, על מנת שאני צדיק גמור. בום, שמת טבעת. כל הקהל צודק, צועק, מקודשת, שישו ושמחו. איך מקודשת? מי אמר? אולי הוא מבלבל את המוח. <קקקק> תשובה, שמא ערער תשובה. אולי ערער תשובה באותו רגע, תכנן להיות צדיק גמור. אתה בא ואומר לי, הרמב״ם, עד שיעיד עליו בורא עולם, עומד הפרחח הזה שבוע אחרי חתונה, חזר לסמים, חזר להימורים, חזר לשבת על הגדרות ברחוב, הלך להסתובב עם כל מיני נשים אחרות. באה אישה לבית דין, אומרת לו, רגע, מקח טעות. אמר לי יעשה תשובה, חזר יותר גרוע ממה שהיה. מה אומרים לבית דין? נשמה, גטה צריכה. אין מה לעשות. אולי באותו רגע הייתה לו כוונה, רק זה לא הצליח. האומר על מנת שאני צדיק גמור, הרי זו מקודשת. פששש. למה? שמא ערער תשובה מדעתו. שמא ערער תשובה. אז התשובה מצד אחד קשה שבקשות, <מח> ומאידך <קלה>, קלה שבקלות. <קלה> <קלות> כן. אז איך אנחנו מיישבים את הדברים? אז בואו נתחיל לראות את הדברים, בעזרת השם שהדברים יהיו לתועלת אמיתית, שאנחנו נפנים אותם, נפעל אותם בעזרת השם לרפואת נתן בן טובה, הרב נתן חי, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה שיתחזק. בואו נראה את הדברים. אומר הספתי חיים, תשמעו את היסוד החשוב שהוא נותן פה. יסוד התשובה והצלחתה היא רק כאשר יש שאיפה גדולה בתחילת הדרך להתחדשות והתקרבות אל השם, להגיע לשיא פסגת השלמות ובכוח שאיפה זו אפשר להתחיל את דרך התשובה. וללא שאיפה זו הרי עבודת התשובה לא תצלח וככל שהשאיפה נשגבה וחזקה באותה מידה יצליח להגיע לשלמות התשובה להגשמת שאיפתו מצד אחד רוצה האדם לעשות תשובה בכל כוחו מאידך פעמים רבות נופלת בחלקו אכזבה מוכר? מאוד הסיבה שאיננו, מצ... שאיננו מצליח משום שמתחילת דרכו חסרה לו השאיפה להגיע אל שיא השלמות, הוא משלה את עצמו בהישגים של שינוי מעשיים, לשנות איזה קלקולים, הוא מסתפק בדרגה זו של בעל תשובה. עכשיו אני אסביר את הדברים ונבין פה יסוד חשוב לחיים. כשאדם רוצה לעשות שינוי בחיים, אנחנו לא יכולים שהשינוי, שהשינוי יהיה בפן הכמותי. אני אסביר למה אני מתכוון. דיברתי, עברתי את השיעור הזה ב לבחורי ישיבה. שיעור א' גם היו שם. אמרתי להם, תראו, בן אדם נכנס לעולם הישיבה, רוצה להתעלות בקודש. עכשיו לראות משחקי כדורגל, לא לשח... אני לא מדבר על לשחק כדורגל. לשחק כדורגל זה בסדר, זה ספורט. לראות משחקי כדורגל, לא שייך. ישיב ובוחר, לא שייך לעולם הזה, נקודה. בא בן אדם, הגיע מהישיבה התיכונית. כולו בתוך המשחקים. הוא מגיע, והוא אומר, די, אני בישיבה גבוהה, כבר לא שייך. אנחנו עכשיו בסימן התעלות. תארו לכם, הייתם רואים איזה צדיק יושב. תסתכל משחקי כדורגל, מה הייתם אומרים? מויכל דויבס, נו תעזוב אותי, זה לא שייך הדבר הזה. הוא בא ואומר, תשמע ריבונו של עולם, בלי כדורגל אני לא יכול. אני מוכן שכשאני בישיבה אין כדורגל, זה קשה. שלושה שבועות בלי כדורגל, קשה. אבל כשאני מגיע הביתה, אני מתפרק. אני יושב, אני משלים את מה שלא ראיתי. יושב, רואה איזה שלושה-ארבעה משחקים. מה אומר לו הרב פינדלנדר בשפתי חיים? אומר, תשמע, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. אולי זה יעבוד כשתהיה בתוך עולם הישיבה. אבל ברגע שתצא מהחממה, אתה תחזור לסורך ברגע אחד. ולמה? כי התשובה הייתה פה תשובה כמותית, ולא תשובה מהותית. היא לא הייתה תשובה ברמת השאיפה, היא הייתה תשובה ברמת המינונים. אני מתאים לי, אני מינון נמוך, זה גם תשובה, זה נכון. זה נכון שזה סוג של תשובה. שלושה שבועות הוא לא רואה כדורגל, הוא יושב והוגה בתורה, אבל זה לא יחזיק. זה לא יחזיק כי אין פה שינוי ברמת השאיפה. באה הבחורה, בא, בא אומרת אני מבינה שצריכים להסתובב בצניעות. אני צריכה להסתובב בצניעות. בוא נחלק, היא, היא רווקה, היא עוד לא נשואה, נוציא את הראש מהסיפור. שרוולים, חצאית וצוואר. היא אומרת, שמע, צוואר אני לא, אין לי, אני לא, אין לי, לא, לא יכולה גם את זה. מספיק שרוולים. תסתכל לחברות שלי ותראה שהשרוולים שם הם על הפנים. לפחות אצלי השרוולים בסדר. <coughs> לא יחזיק. לא יחזיק הדבר הזה. התשובה פה היא לא מהותית, התשובה היא כמותית. לא אמרתי שזה לא תשובה. מה שאני בא לומר זה לא יחזיק. אדם בא ואומר, שמע, האישה כל הזמן אומרת שאני לא, בזוגיות, יש לי בעיות בזוגיות, שאני לא עושה ככה ואני לא עושה ככה, אני צריך לעשות תשובה. נתחיל לעשות ככה ונתחיל לעשות ככה. זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. אתה צריך לרדת לשורשם של דברים. להבין למה אתה לא עושה ככה. למה כל פעם אתה יוצא מהכלים? יש פה משהו בשורשם של דברים. אמר לי, טוב, נו, איך אני אתקן את זה? אמרתי לו, לא. אני אומר לו, שמע, מה בעלי, אתה צריך ללכת למישהו שילווה אתכם. הוא, זה עולה כסף. עולה כסף, מה אפשר לעשות? דברים עולים כסף היום. הוא אומר, תגיד לי, כבוד הרב, אתה לא מספיק? אני אומר לו, שמע, אפשר לנסות, אבל... הגיוני מאוד שאתה בסוף תצטרך איזה בעל מקצוע, לפי איך שהמצב נה... שלך נראה. זה לא ייגמר אה, אצל הרב. זה משהו יותר בעומק. צריך כלים, צריך טקטיקות, דברים צריך ללמוד אותם. זה לא עובד ככה, אתה רוצה שנלמד תוספות ביחד עם אשתך? מה זה ייתן לנו? אז אפשר הרבה פעמים לשים פלסטר, לתת איזה כיוונים, אבל לפעמים אתה צריך משהו יותר עמוק. אם הבן אדם מחליט, הוא אומר, טוב, אני עכשיו... משתנה. אתה צריך לעבוד על השורש, לעבוד על השורש, ברמת השאיפה. ברמת השאיפה אתה צריך שיהיה אחרת. כך בכל תחום. בכל תחום אנחנו צריכים שהשינוי יהיה ברמת השאיפה ולא ברמה כמותית. <מח> בא בן אדם, אומר לשון הרע. טוב, אני לא אדבר יותר לשון הרע. אבל פטור בלא כלום אי אפשר. החז"ל אומרים, כולם באבק לשון הרע. אז אני אוציא את חז"ל שקרנים? אני אוציא את חז"ל שקרנים? מה פתאום? אני אקח לי במהלך השבוע שלוש, ארבע, חמש פעמים בהם אני לא מדבר לשון הרע. שעה ביום. כל יום יש לי שעה, סותם את הפה. לא מדבר לשון הרע. אבל... מתישהו נצטרך לעשות השלמות על כל הנייס. לשמוע מה היה, מה התרחש, סעד, להיות מעודכן, אפס, משהו. זה לא יעבוד, זה לא יעבוד. בן אדם יהיה מדבר לשון הרע. צריך לקבל החלטה לא להיות מכת מדברי לשון הרע. כשאנחנו אומרים שהשינוי צריך להיות ברמת השאיפה, אנחנו לא מתכוונים לומר שברגע אחד בבת אחת, הכל משתנה מן הקצה לקצה. בן אדם החליט, עכשיו הוא מפסיק. לא. הדרך להגיע לשם היא תהיה מאוד מאוד מדורגת, מאוד איטית, מאוד לא בבת אחת. כשהדברים יהיו בבת אחת זה לא יעבוד. אנחנו לא אומרים שהשינוי יבוא בבת אחת. השאיפה צריכה להיות שאיפה גבוהה. השינוי מאוד מאוד מובנה, לאט לאט, בקצב איטי. מה בן אדם אומר? אני לא, אני, אני מפסיק לדבר בתפילות. מפסיק. מה זאת אומרת מפסיק? אתה צריך להבין מה המשמעות. <גש> ברמת השאיפה, מה, מה אתה שואף? כתוב בשולחן ערוך לא לדבר. כתוב בשולחן ערוך לא לדבר. אז הוא אומר, טוב, אז כתוב בשולחן ערוך, אז אני עכשיו, חשב... זה לא יעזור. זה לא יעזור, אתה צריך להבין מה הבעיה. זה יעזור באיזשהו מקום. אתם יודעים, היום, הכל אנחנו צריכים להבין. פעם היה דור, אם השולחן ערוך אומר, אז זה מה שעושים. נכון? שולחן ערוך אמר, שלום, אין שאלות. זה גם תשובה ברמת השאיפה. לעשות מה שכתוב בשולחן העור בלי להתפלפל. בלי להתחיל למצוא הסברים לכאן או לשם. ניתן דוגמה. שבוע שעבר הבאנו את בן סורר ומורה. דיברנו עליו, אני מדבר עליו מאוד זווית. בן סורר ומורה, ידוע, נענש בעונש חמור, סקילה. למה הוא נענש? הוא נענש כי הוא אכל תרטימר בשר. שתה לו יין, התחצף להורים שלו, וגם גנב, ונהרג על שם סופו, שהוא ילסתם את הבריות על הדרך שמה גם. יכייס אותם, לא ידע מה יעשה להם. אומר הרמב"ן, אתה יודע איפה הבעיה של הבן סורר ומורה? שימו לב מה הרמב"ן אומר. והנה יש עליו שני עונשים. האחד שהוא מקלה אבי ואימו, הוא ממרה בהם. והשני שהוא זולל ושובב, עובר על מה שנסתווינו, קדושים תהיו. פשוט, למה לא? פרגנת לו לא, הרמב"ן. קדושים תהיו, לא פחות ולא יותר. הוא עבר על קדושים תהיו, ולכן אתה מוציא אותו לבית הסקילה. איזה קדושים ואיזה תהיו? על מה אתה מדבר? מה אתה רוצה מהבן אדם? הכל אחד צריך להיות קדוש? אומר לך הרמב"ן ברמת השאיפה כן התורה לא מצווה אותנו על מידות חסידות אין ציוויים בתורה על מידות חסידות על מה התורה מצווה אותנו? התורה מצווה אותנו על דברים שכל אחד צריך להגיע אליהם ויש פרשת קדושים ששם המצווה בפרשה הזו, המצווה הראשונה, זה קדושים תהיו. האם כולנו קדושים? לא. האם כולנו צריכים לשאוף להיות קדושים? כן. היום אתה הולך, אתה מדבר עם אנשים, אתה תגיד אתה שואף להיות קדוש? תסתכל עליך, לא יבין מה אתה רוצה ממנו בכלל. הוא לא יבין. ברמת השאיפה, שם אנחנו צריכים להיות. אתה מדבר עם בן אדם, אתה אומר לו, תשמע, תשנה את אורח החיים שלך. תקשיב, אני מוכן להתקדם, אבל יש דברים שאני לא מוכן לוותר עליהם. הרבה פעמים, הקושי, מאיפה נולד הקושי, כשיש פער אדיר בין השאיפה לבין המצוי, אדם מרגיש, הוא לא יכול לוותר לא על זה, ולא על זה, ולא על זה, ולא על זה. אמרתי לכם, ראיתי איזה יהודי, היה באיזה תהליך, התחיל להתקרב לדת. הוא עושה לי, אני הולך לסליחות, אמרתי לו, נו, ומה עוד? רק סליחות? כל הכבוד, אבל מה עוד? הוא אומר לי, אתה שבת זה קשה. לא בשבילי. הקדוש ברוך הוא אוהב את הסליחות שלי. <laughs> זה, זה מאוד נחמד, אין לי בעיה שזה יהיה בתחילת הדרך, אבל תשאף לשמור שבת. הלכנו לדוגמה קיצונית, בוא נגיע אלינו. להיות קדוש, שיש לזה משמעות. בא בן אדם ואומר, מה, אני צריך לוותר על א', ב', ג', ד', ה'? אומרים לו, כן, אבל תבין, כשאתה תהיה בשמה, אתה לא תרצה להיות בא', ב', ג', ד', ה'. כשאני הייתי נער, לפני שהגעתי לישיבה הגבוהה, כדורגל אף פעם לא אהבתי. אבל כדורסל, או-הו! מאוד אהבתי לראות את הכושי שלוש מטר הזה רץ שם על המגרש. כל החיים שלו זה מה שהוא עושה, רץ, בום, מפוצץ את הסל שם. כמו מטומטם הייתי יושב מול המסך, מסתכל, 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 מכבי, מכבי, יום חמישי בערב. היית אומר לי אז, תשמע, אתה מגיע לעולם של ישיבה, אין מכבי. הייתי אומר לו, תשמע, תודה רבה. תודה רבה, אל תביא לי עולם של ישיבה, תשאיר אותי עם הדבר הזה. כשהגעתי לישיבה הגבוהה, קיבלתי החלטה. אמרתי, תשמע, אתה לא זוכר אם החלטה הייתה בשיעור א', שיעור ב', אמרתי, תשמע, אתה רוצה לגדול? איתם, עם הכושים זה לא יעבוד. עם הכושים אתה לא תגדל לאף מקום. אתה רוצה לגדול, זה... זה לא היה כזה קשה להתנתק, כי כבר היית במקום אחר. עברת איזה תקופה בישיבה הגבוהה, הרגשת זרות לדבר הזה. תמיד הקושי נולד כשאתה בתוך הסיטואציה ואתה מבין מה משמעות התשובה, זה מוציא לך את הרוח מהמפרשים. אבל אם אנחנו לרגע נאמר בסדר, זה בסדר שעכשיו אנחנו מרגישים ככה, כי אנחנו בתוך הביוב. אבל כנראה שכשנצא מהביוב, אנחנו נבין שאנחנו לא רוצים להיות איפה שאנחנו היום. אז נכון שהעבודה הראשונית של האדם זה הרבה אמון שהדבר הזה יהיה שם. עכשיו הוא מרגיש לא טוב. זה כמו שהרב כותב באורות התשובה, זה אתה עושה את תשובה זה כמו ניתוח. זה כמו ניתוח, כשחותכים בבשר, אחר הניתוח בלי הרדמה. בלי הרדמה. מכירים את הסיפורים על החזון איש, תכנס לניתוח. תכנס לניתוח. אמרו לו, תשמע, נעשה לך הרדמה, הוא אומר, אין צורך. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו חותכים פה, בלאגן, הוא אומר, אין צורך. ישב, נכנס לאיזה תוספות עם הראש, עשו את הניתוח בלי הרדמה. בלי הרדמה. אומר הרב, התשובה זה קשה, זה כואב. אתה מרגיש שחותכים לך בבשר החי. לוקחים לך תשוקות. פוגעים לך בתאוות, משבשים לך את הרצונות, אבל תבין שזו הרגשה חולפת. פעם דיברתי עם מישהי מתעסקת בענייני אה, התאבדויות, איזו עובדת סוציאלית. היה מישהו, היה נתון באיזה סערה, אמרתי לה, איך אני יכול לעזור לו? היא אומרת לו, הכי חשוב, קודם כל תגיד לו, התחושה היא חולפת. התחושה הזו חולפת. בן אדם פתאום נמצא באיזה סחרור נפשי, בתוך איזה מערבולת, כל מה שהוא רוצה זה להתנתק מכל המציאות. אבל התחושה הזו חולפת. הוא התחרט על הצעד הזה בסוף. כשבן אדם בא והתחושה, היא אמרה לי, יש איזה מקום, אני לא זוכר איפה, איפה היא אמרה לי, איזה צוק. אנשים היו מגיעים לשם ועפים, עפים, קופצים משם. תלו שם שלט, שלט על הצוק. תדעו לכם שהתחושה הזאת עוברת מספר טלפון. שלט ענק! היא אומרת שאחוז ההתאבדויות במקום הזה ירד ב-70 אחוז. ב-70 אחוז! כי כשבן אדם מבין שהתחושה שה שבה הוא נמצא עכשיו היא קשה, היא מבלבלת, היא גורמת לחרדות, אבל התחושה הזו עוברת אז פתאום הוא צובר איזשהו כוח, הוא מתגבר על התחושה העכשווית ומתחבר לתחושה העתידית. אותו דבר תהליך התשובה. אתה צריך לדעת שהקושי הזה של ההתנתקות מההרגלים הישנים הוא קושי חולף. וכשהוא יחלוף אתה תודה להשם כמה יצאתי משם. כמה תודה עליך, ריבונו של עולם, שהוצאת אותי מהבוץ הזה. לא ידעתי איזה טוב יש בלהיות אוי ודשם אמיתי. איזה שמחה יש בלהיות אוי ודשם אמיתי. אמרתי לכם שאחד הדברים שמביאים חילול השם גדול, זה כשבן אדם שומר תורה ומצוות, נראה כמו נבך. עייף, עצוב, טרוד כל הזמן. למה? למה זה עוון הדבר הזה? כי אתה, אתה מסמל משהו. יש לך איזה משהו שאתה מסמל. אתה מעביר מסר. בא בן אדם, מסתכל, אומר, זה מה שהתורה עושה לאדם? מויכל טויבס. אתה צריך להיראות בן אדם עם חיות, וחי בהם. לחיות מהם. לולב היבש. פסול, מה אומר, ה, מה אומר הירושלמי? מביא את הפסוק, שכחתי אותו. כל עצמותיי תאמרנה משהו כזה שמה. לולב היבש פסול, כי היבשות ה... להיות יבש בעבודת השם. תדעו לכם שאדם שיש לו יובש בעבודת השם, זה נובע מהמקום שאדם מאוד מאוד נאמן לבורא עולם, אבל הוא לא חי את בורא עולם. הוא בן אדם טוב. הוא ישמור על התורה, הוא ישמור על המצוות, הוא קיבל חינוך, אבל התורה החיצונית לא. התורה החיצונית, איך אני יודע שהתורה חיצונית? אמרנו כבר שאנחנו מברכים כל בוקר לעסוק בדברי תורה. למה בחרו את המילה לעסוק ולא ללמוד בדברי תורה? כי לעסוק בדברי תורה זה צריך להיראות כמו עסק. אתה רואה בעל עסק מגיע לחנות שלו, אתה רואה הוא פורח, הוא נכנס לאורות, איזה אנרגיות, הולך מפה, לשם, ותה, תה. ככה צריך להיראות עסק התורה. ככה צריך להיראות. אדם כולו באנרגיות. זה דורש שינוי בחיים. זה דורש לקבל החלטות. אני חוזר עוד פעם לנקודה. להיות קדוש זה לשלם מחיר. גם לקנות בית זה לשלם מחיר. בתקופה הזו של בניית הבית, כשאתה משלם את המחיר, זה לא קל. תקופת המשכנתה לא קלה. אבל בשורה התחתונה, כשבן אדם גר בבית, הוא שמח. טוב לו, הקושי היה להיכנס להרפתקה, אבל כשהוא כבר נכנס לתוך ההרפתקה, הוא שמה. התחושה היא תחושה טובה, וזאת התחושת התשובה, לשנות את השאיפות. כל מי ששומע את השיעור הזה, כל אחד נמצא במצב צבירה שונה. יש אחד במצב צבירה X, יש אחד במצב צבירה Y. יש אחד נמצא עכשיו בהידרדרות, יש אחד נמצא בהתעלות, לא יודע. אבל כל אחד יש לו דברים מהותיים שהוא יכול לשנות בחיים. כשבא בן אדם ואומר, אין לי זמן עם הילדים, בעיה או לא בעיה, כל אחד יבחן בעצמו. אבל כשבן אדם מגיע למסקנה שאין לו זמן עם הילדים, אז הוא יגיד, טוב, פה אני אפנה שעה, פה אני אפנה זה. מסדר את היום, לא, לא, זה לא ילך. אתה צריך להבין, אם אתה החלטת שזה חשוב שאתה, יהיה לך זמן לילדים, אתה צריך להבין למה זה חשוב ברמת השאיפה. אבל אדוני, זה ידרוש ממני לוותר על אחד, שתיים, שלוש, זה ידרוש ממני אפילו לשנות עבודה. אם זאת המסקנה שלך, שהילדים צריכים יותר זמן אליך, יותר זמן איתך. יותר נכון, בואו נהפוך את, הדו, את כל מה שדיברנו לצד הנשי, בסדר? זה יותר, יותר מקובל. האישה צריך, מרגישה, אני לא נמצאת עם הילדים. אני עובדת מצאת מה, החמה עד צאת הנשמה. מגיעה הביתה, הולכת לצהרון, לא יודע איך קוראים למקומות האלה, מביאה את הילד מסורק, מקולע, לא יודע מה עושים שם, מאכילים אותם ארוחת ערב, גם לא יודע. יש מקומות בעיר, חמש, שש זה נגמר הסיפור הזה. מביאה את הילד מותש, לוקחים את הילד כמו שהוא, תופסים אותו באוזניים, אין לו כבר כוח, הוא אפילו לא צועק. כולו מסטול. נשיקת לילה טוב, לילה טוב שיהיה לך. מה קורה איתו כשהוא חוזר, כזה, עזבו, בית ספר. הילד חוזר, שיעורי בית, אין אימא בבית. אין אימא שתעזור לו, כל הזמן. הוא מגיע, שם את התיק, הולך. הולך לחברים, הולך לפה, אימא מגיעה 4-5, איפה הוא נמצא, השד יודע איפה הוא נמצא. אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. גברת, אם את הבנת? שלגדל ילדים נורמליים, את צריך לקבל אותם, צריך להתלוות אליהם קצת, להסתכל, יש שיעורי בית, אין שיעורי בית, לפעמים צריכים עזרה, צריך שמישהו יעזור להם, איזה סיפור לפני השינה, זה דבר טוב, ממליץ מאוד, שכחתי עכשיו את ה... יש... איזה סט ספרים של רונן חזיזה, הרב רונן חזיזה, יש לו סט ספרים, מסודר יום-יום, פק"ל, ממליץ בחום על הסדרה הזו, מחולק לפי חודשים, קצת יידישקייט לפני השינה. אם רוצים לחיות חיים כאלה, יש לזה משמעות, את לא יכולה לעבוד בעבודה שכל היום את בחוץ. אם זאת תהיה תשובה ברמה כמותית, אנחנו ננסה לתמרן עם העבודה הקיימת. אבל אם התשובה תהיה תשובה ברמת השאיפה, זה כבר יהיה סיפור אחר לגמרי. זה ידרוש שינויים מהותיים בחיים. ובדברים האלה אנחנו צריכים לקבל החלטות, וההחלטות הן קשות, אבל אני אומר לכם שבלי הנקודה הזו, בן אדם ימצא את עצמו בראש השנה. תשפ"ד באותו מקום שהוא היה בראש השנה בתשפ"ג. היה קצת זה, חזר לסורו, הלך, בא. זה, זה לא, זה... אין מה לעשות. אם אתה מחליט שהזוגיות שלך חשובה, זה ידרוש ממך לוותר על דברים בחיים, אין מה לעשות. זה לא שתמצא איפה לדחוף את הלשבת עם אשתך, זה לא ילך. אתה צריך לוותר על דברים, לא למצוא את החלונות. התשובה צריכה להיות אמיתית, פנימית, עמוקה. תראו במקור עשרים, רב שטה אמסלביצקי מביא פה, התורה מצד אחד בנזירות, היא הרבה ראשונים מסבירים את הנזירות כדבר טוב. גם בתורה זה כתוב בצורה חיובית הנזיר. הנדר, חז"ל מאוד יוצאים נגד הנדר. גם הנדר בתורה הוא לא מגיע בהכרח בצורה, בצורה חיובית. שואל רב שבתאי, מגיע בן אדם ואומר, אני מקבל עלי נזירות. מה המשמעות ההלכתית? אסור לו לשתות יין, אסור לו להסתפר, אסור לו להיטמא למת. בא בן אדם ואומר, אני לא מקבל לעצמי להיות נזיר, אבל הרי אני נודר שאני לא שותה יין, לא נטמע למת ולא מסתפר. Oh yeah. שואל רב שבתאי, למה זה חיובי וזה שלילי? הרי תכלס, אותו דבר. הוא אומר דבר נפלא ליסוד שלמדנו היום. לקבל על עצמך להיות נזיר זה ברמת השאיפה. לנדור נדר זה לא שאיפה לגדולה זה לעשות עכשיו כמה עניינים טכניים שאני אתנזר בהם אומרת, אומרת לך התורה זה לא יעבוד זה לא יצליח כי זה לא ברמת השאיפה מוריי ורבותיי מה שאנחנו לומדים היום זה דבר גדול זה לא יהיה טוב אם אנחנו נצא מהשיעור הזה ונשמע אותו עוד שלוש שנים עוד פעם. וגם אז לא נזכור את מה שאמרנו, כמו שאתם לא זוכרים שהעברתי את זה כבר בתשע"ח. לא היית. לא היית, יש לך תירוץ טוב. והאמת שגם אני, כשעברתי על השיעור לפני שבאתי להעביר אותו בתשפ"ב, גם אני לא זכרתי שהעברתי אותו בתשע"ח, רק ראיתי שככה כתוב לי במחשב, שהזה שייך לתשע"ח. אז כנראה ששם העברתי את זה. אבל אם אנחנו באמת רוצים להיכנס עכשיו לימים הנוראים ולומר, אני רוצה שהימים האלה יפעלו עליי, מוריי ורבותיי, זו הדרך. אין דרך אחרת. זו המשמעות. אני חוזר רגע לשאלה שבה פתחנו. בני עלי, בני עלי, הקדוש ברוך הוא היה חפץ לעמיתם. כי לא היה להם שום תוכנית להשתנות ברמת השאיפה. שום תוכנית. הם בכלל לא ידעו האם הם בסדר או לא בסדר. הם היו בטוחים שהם צדיקים גדולים. רק משה קצת את הנשים. אבל כשבא בן אדם רשע ואומר, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות במקום אחר, אני רוצה לשמור תורה ומצוות, זה בן אדם שהשינוי אצלו ברמת השאיפה. אומר ריבונו של עולם, איתו יש לי מקום לעבוד. אולי התחושה של הדתיים הלאומיים, הרבה פעמים שהם יותר כביכול נמשכים לקרב חיל... ל... ל... להתקרב לחילונים לא ברמת המעשה, מרגישים בסביבה יותר נוחה. לבוא באיזה גרעין תורני, איזה שכן כזה, יותר מאשר חרדי, אני לא, אני לא, אני כרגע מדבר על תופעה, היא לא נכונה, היא לא נכונה, אבל מאיפה זה נובע התחושה? הרבה פעמים התחושה נובעת מזה שהדתי הלאומי מרגיש שהחרדי בז לו, שכל האמת נמצאת אצלו, הוא לא, אין, שום, אין לו שום יכולת בכלל. ל ל ל כשאנחנו באים, כשבא בן אדם ואומר, אני רוצה עכשיו לקרב, איך אני אבוא ואני אספר לחרדי עכשיו על החיים שלנו, על העולם שלנו, על ארץ ישראל? בוא תראה, יש פה דברים אמיתיים. הוא לא שם בכלל. רבותיו אומרים לו, אל תיסע לשם, פיקוח נפש, שלום על ישראל. לא מעניין אותו בכלל. בתחושה אצל בן אדם, מאוד קשה להרגיש קרבה ככה. כי כשאתה רוצה באמת להשפיע ולהיות מושפע, אתה צריך לגלות איזושהי נכונות מהצד השני שיש לו מה לקבל. יכול להיות שהרבה פעמים גם אנחנו נותנים את התחושה הזו למי שפחות מאיתנו. גם זה צריך להיזהר. אז אני רק מדבר, זה בדיוק אותה נקודה. כי כשיש בן אדם עכשיו, שאתה מרגיש יש לו בית חם, הוא רואה מה זה יהדות, פתאום אתה רואה אצלו ברמת השאיפה, זה כיף לעבוד עם אנשים כאלה. זה נותן תקווה. בן אדם שלא פותח לך את התקווה, אתה לא מוצא עניין. כשאתה לא מוצא עניין, אתה גם הרבה פעמים מוצא את הגנות. לא שזה נכון, אבל זאת התוצאה. זאת התוצאה של הדברים. התשובה מצד אחד היא קלה שבקלות, גם בערעור תשובה בן אדם משתנה. נכון מאוד, תשובה כמותית היא תשובה, אבל היא קשה שבקשות, כדי לקבל החלטה לשנות את האורח חיים ברמת השאיפה, זאת החלטה לא פשוטה, היא צריכה להיות החלטה אמיתית. בעזרת השם, שנזכה באמת שהתשובה שלנו תהיה תשובה במהות, ברמת השאיפות, ניקח תחום אחד בחיים. שבו אנחנו מחליטים לעשות שינוי ברמת השאיפה, במהות. לא נעבוד על כל התחומים בבת אחת. אם נתקן את עצמנו מהר, כבר לא יצלחו אותנו פה בעולם. נגיד, ריבונו של עולם, בתשפ"ב אני עובד על הנקודה הזו. בתשפ"ג אני אעבוד על הנקודה הזו. אבל כל עבודה שאנחנו עובדים, אנחנו צריכים שהיא תנבע ממקום אמיתי. מהותי ברמת השאיפה ולא ברמת הכמות. שיהיה לכולנו שנה טובה, שבת שלום קודם, שנה טובה בעזרת השם.